שלום לכולם. שלום. ברוכות הבאות. שיהיה לכם ברכה גדולה. בחודש, בשנה, בחיים. יהיה לכם חתנים טובים. צדיקים זריזים. שהשם יברך אתכם עד בלי די. רוצה לדבר אתכם על נושא שהוא קצת רחב, אבל הוא באמת מתחיל בתוכנו, מאוד משמעותי, מאוד משמעותי, בעיניי הוא יסודי. הוא קשור קצת לחודש תשרה, אבל באמת לראש השנה, הוא באמת, באמת, באמת לכל החיים שלנו. אבל נתחיל רגע מחודש תשרה. אנחנו בחודש תשרה אומרים בתפילה, המלך המשפט, נכון? כולנו זכורים בסרט ימי תשובה, שזה כולל גם את ראש השנה וגם את יום כיפור, אומרים המלך, מה פירוש המלך המשפט? זה משפט שזה לכאורה מילה שאין לה, לא לפי כללי התחביר, נכון? המלך השופט, מה זה המלך המשפט? קושיה? כמו? זה גם לא תיאור. המלך, לא יודע, אין מילים כאלה. מה פירוש המלך המשפט? ברור שיש לזה פירוש. ובאמת, אנחנו הולכים לדבר על משהו שהוא לגמרי עולמי. זה לא יאומן, כן? אבל תכף נדבר. כי באמת, כשאנחנו מדברים מה זה המלך, המלך פירושו מלוך על כל העולם כולו, נכון? זה המלך, למלוך על כל העולם. במה מתבטא שהשם הולך על כל העולם? תציירו את הציור. איך זה נראה? איך זה נראה לילדים, אני יודע. ילדים חושבים, המלך מולך, הקדוש ברוך הוא מולך, זאת אומרת, יש פה איזה כיסא, מישהו יושב, יש לו כתר ושרבית וזה, נכון? זה הילדים, בסדר? אבל באמת, זה לא כך, כי לא יראני האדם וחי. זה לא ככה, נכון? אז במה מתבטאת מלכות השם? יש פירוש שכתב אותו אחד מגדולי המקובלים המדהימים בדורות האחרונים, בעל מגלי העמוקות. מדהים, מדהים, מדהים. זה גימטריה קטנה, אבל מדהימה. אנחנו כולנו מכירים את הפסוק, ימלוך השם לעולם, לא, השם ימלוך לעולם ועד. אומרים את זה בשירת הים, נכון? השם ימלוך לעולם ועד. מישהו פה בקיא בדקדוק עברי, יודע שהפסוק הזה כתוב בכתיב חסר, השם ימלוך בלי וב לעולם, בלי וב ועד. למה זה משמעותי? אומר בעל מגלי העמוקות, שהגימטריה של המשפט הזה היא שלום. פירוש, במה מתבטאת מלכותו של הקדוש ברוך הוא על כל העולם? בזה שלא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו מלחמה. בזה שיעשו כולם אגודה אחת, לעשות רצונך בלבב שלהם, זה חלק מתפילות ראש השנה, נכון? שכולם יהיו יחד. שלא ישחטו אחד את השני. בזה מתבטאת מלכות השם. לא שהוא יושב על כיסא. אז זה קצת ציור אחר, נכון? אנחנו הולכים כעת, אני לא הולך לעשוק לכם את ציורי הילדות שלכם, אבל עשו לכם ציורים יותר אמיתיים, קרובים למציאות, בסדר? או למשל, מה שאנחנו אומרים בתפילה, מה זה מלכות השם? מלוך על כל העולם כולו. וידע כל פעול כי אתה פעלתו. ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. ויאמר כל אשר נשמע באפו השם, אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משל. במה מתבטאת מלכות השם? יש, אתה מבין, לא נוצרתי מאיזה מפץ גדול.
זהו, מאוד פשוט. וואו, השמש לא מהירה מעצמה, מישהו שם אותה. הכוכבים לא מסודרים מעצמם. מיליארדי גלקסיות מסתובבות בדיוק מדהים. מדהים, יש נוסחות של קופרניקוס, שמתאר את המשוואות המדויקות שעל פיהם מסתובבים כוכבי הלכת לא רק פה, בכל הגלקסיות בעולם, וזה במקרה. צריך להיות אידיוט מושלם לומר את זה, נכון? מקרה. כל האלקטרונים בתוך האטום מסתובבים, מקרה. אני, עיניים שלי רואות יותר מהמצלמה הכי טובה שבעולם, מקרה. הכל מקרה, החמצה, הכל מקרה. זה צריך להיות עיוורון מוחלט. מלכות השם מתבטאת במה? וואו, אנחנו מבינים מישהו פה ברא את העולם המדהים הזה. מבינים. רק צריך התבוננות. ההתבוננות היא פותחת את העיניים. וידע הכל, זהו, לא צריך כלום, רק תדע. תבין. זה לא מקרי, שום דבר פה לא מקרי. אתה לא אמור לראות אותו, כי זה למעלה מיכולתך, כי לא יראה אני אדם וחי. אבל להבין, כן. להבין. התובנה, זה מלכות השם. ויש עוד תובנה שקורית בעולם כולו, שזה מלכות השם. איך המלך מופיע? המשפט. המלך זה המשפט. כשיש משפט צדק, זה ביטוי למלכות השם. מלכות השם לא שתראה אותו על הכיסא, כמו שכבר סיכמנו, אלא שמערכות המשפט בעולם מתוקנות או מתקנות והולכות. אז אנחנו רוצים לדבר על זה רגע. האם זה באמת קורה, קרה, קורה, או בתהליך? אנחנו היום, וגם אני, נמצאים בביקורת רצח על מערכת המשפט בישראל, ובצדק. כן? בצדק. אני מרשה לעצמי להתבטא בתחום הזה, לא אחת, ולא שתיים, ולא שלוש, וגם ממשיך. מבטיח בזאת השם להמשיך. אבל, אני רוצה שנפתח רגע את העיניים ונתבונן על מערכות המשפט האלה. אנחנו נמצאים פה בצפת, נכון? אז לא רחוק מהמקום שאנחנו נמצאים עכשיו, ממש לא רחוק, כן? פה במרחק של פחות מקילומטר, יש קבר עולי הגרדום. אלה יהודים שנדונו על ידי בתי המשפט הבריטיים, באותם 30 שנות מנדט, כן? באותם 30 שנה שהבריטים שלטו פה, הבריטים פה תלו לוחמי חירות ישראל. זה חלק ממערכת המשפט הבריטית. חלק ממערכת המשפט הבריטית, שלא נותנים ליהודים לא לארץ ישראל, חוץ מאלה שבמכסה, בסרטיפיקטים. זה חלק ממערכת המשפט הבריטית. חלק ממערכת המשפט הבריטית, שיהודים לא יכולים לקנות אדמות כאן בגליל. עוד פנינים ממערכות המשפט הבריטית, ממערכת המשפט הבריטית? עוד פנינים? אז מערכת המשפט שלו היום יותר טובה משל הבריטים? כן או לא? אה? לא יותר טובה. אז רק להמחיש את ההבדל בין הבריטים לבין היהודים, מספר היהודים שעלו לארץ בתקופת שלטון הבריטים היה משמעותי מאוד, כן? בתוך 30 שנה צמח מספר היהודים בארץ
מ-54,000 בסוף מלחמת העולם הראשונה, תחילת המנדט הבריטי, ל-650,000 בסוף המנדט הבריטי. 600,000 בתוך 30 שנה, זה לא היה מאז חורבן בית שני. 600,000 בתוך 30 שנה, זאת אומרת כמה בכל שנה? כן, 20,000. נכון? לא? כן. מדהים. אבל ביום שעלה בן גוריון לשלטון, כן, עם כל המורכבות של בן גוריון, בתוך שנתיים, כן, בתוך שנתיים, שנתיים וחצי, עלה מספר היהודים מ-600,000 ל-1,100,000. כי הוא פתח את השערים. בתוך שנתיים, כל האדמות הנפקדים פה, זאת אומרת, כל האדמות פה בגליל הפכו להיות אדמות יהודיות. אדמות נפקדים, מה שקוראים. בן גוריון זה הקוסטי שלי? לא, גם לא קוסמיים שלי. יש לי סט של ביקורת על בן גוריון, אבל הוא, לעומת הבריטים, מביר העמיק, העמיק את הליגרה רמה, לתיקון. יש פה, היו הרבה עוולות ממשטר בן גוריון, שכבר רובה נתקנו, כן? גזירת הפאות וכדומה. היו הרבה עוולות בשלטון המפאי, אבל הרבה תיקונים מדהימים שנעשו פה בתקופת שלטון המפאי. למשל, מהחלון שבו, של החלון של החדר שלי שאתם נמצאות בו עכשיו, תסתכלו לכיוון לכיוון מערב, היה כפר שקראו לו ביריה, ואחריו היה כפר שקראו אין זיתים, היו כפרים ערבים. אין זיתים היה כפר ערבי שהיה שותף בפרעות בתרפת בצפת. לא יודע איך, לא נשאר שם אף אחד. אתם יכולים לסובב ולראות שם הכפר ריק. ריק, עד היום. למה? קרה משהו. סוד. מה שונה? זה מה שקרה, בזכות אנשים שהיה להם אומץ. ביריה, היה כפר ערבי. שבעה לוחמים של הפלמ"ח גירשו את כל תושבי צפת, ביריה הערבים. שבעה לוחמים. מדהים. לא חמישה כמו שכתוב בתורה, עודפו מכם 500, שבעה. מתקרבים. זה שיפור, אין ספק זה שיפור. הכל טוב, בית משפט העליון זה... לא, ממש לא. יש לי הרבה ביקורת. אבל צריך לראות את מערך השיפור. והבריטים, כשנכנס אלנבי לירושלים, בתף רש עין ח', אני חושב זה היה, חנוכה, אמרו, המלך המשיח בא! ברוך הבא, המלך המשיח. כן, כמעט. כי הם, כי הבריטים לעומת הטורקים, גן עדן. גן עדן. הטורקים? בזמן הטורקים זה היה, היה שליט באקו, קראו לו אלג'זר. זה לא היה השם שלו, זה היה כינוי. מה זה אלג'זר? הגוזר. למה קראו לו הגוזר? היה לו מנהג מאוד חביב. היה רואה מישהו שלא בא לטוב בעין, חותך לו את האף. לא טוב לו בעין, חותך לו את האוזן, מנקר לו את... ככה. היה לו עוזר יהודי בשם פרחי. חתך לו את האף וניקר לו את העין. עוזר שלו. סתם, בא יום אחד לא בא לטוב בעין. שוגע. אבל זה היה הנועל. המטורף. ששנו הטורקים. היה להם פה, סיפר לי אחד מבתיקי צפת, היה להם פה איפה שהשריה, בית משפט שלהם. מאחורה היה עמוד תליה, לא היה היום יומיים לשתולים מישהו. זה היה האימפריה הטורקית. יש שינוי מערכות המשפט? אבל זה לא רק פה. קודם כל, יש או אין? ברור שמצפים, אני הראשון שמצפים ויש לי גם תיקים במשטרה על זה. כן, באמת. יש בגץ נגדי שאני עברתי ביקורת על בית המשפט העליון, ואני לא חוזר בי. הנה, סלמו. לא חוזר בי.
הביקורת שאמרתי, אני עומד אחריה, יש לי פסק דין נגדי, הכל בסדר. אני, יש לי ביקורת עליהם, ואני אומר אותה. אומר אותה, ובסדר, יש לי 10 עתירות של הרפורמים נגדי, בין השאר לאמירות האלה, ואני עומד מאחריהם. זה נקרא שיפור, ודאי נקרא שיפור. שיפור זה כמו, בוא נזכיר רגע את הסיפור של דיינו. אנחנו אומרים 15 פעמים דיינו בהגדה של פסח, נכון? כן. מה זה דיינו? אילו הוציאנו ממצרים, אה? איך זה מתחיל? איך? אילו הוציאנו לא עשה להם משפטים, מה זה דיינו? למה דיינו? אילו עשה משפטים, ולא עשה בלהם. אילו עשה בלהם, תלנו את ממונם. מה זה דיינו? אילו קראנו אותם, נתנו את התורה. אילו נתנו את התורה, נתנו את ארץ ישראל. מה, אנחנו לא רוצים את ארץ ישראל? רוצים או לא רוצים? רוצים מקדש? רוצים את ממונם? גם, למה לא? אז מה זה דיינו? דיינו זה לא דיינו, מסתפקנו בחצי. לא זה הכוונה. דיינו הכוונה, מספיק השלב הזה בשביל לומר תודה. וגם זה השלב השני, נגיד תודה. כל שלב הוא תודה. ברור שאנחנו לא אומרים שאנחנו, היעד הוא בית מקדש, אין ספק. גם פה אני אומר, כל שלב אני אומר, זה לא שחור לבן, יש מדרגות. בסדר? נחזור. יש מדרגות בתיקון המשפט. עד כאן בסדר? כן או לא? כן. כן או לא? כן. עכשיו אני רוצה מכם לקחת מסוק, לא מסוק, לא יודע מה, כדור פורע. רחפן. רחפן. לעלות, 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 גבוה, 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 להסתכל עכשיו על כל הגלובוס. בסדר? קחו אוויר, כל הגלובוס, יאללה. בארצות האסלאם, יש תיקון למערכות המשפט? לא, כן? לא. מה היה קורה למי שגונב בקבוק מים בארצות האסלאם עד לפני 150 שנה? מה? מה היה קורה לו? מה? מורדים לו את היד. על פי ההלכה, מה קורה למי שגונב בקבוק מים? מה ההלכה? להחזיר שתיים. הנה, הביאו לו שניים שלו. נכון? על פי הלכה, העונש על גניבה הוא מידתי. גנבת בקבוק מים, שלם שתיים. גנבת כוס אחד חד פעמית, שלם שתיים. גנבת מטיל זהב, שלם שתיים. נכון? עונש מידתי. לא רק פה, בכל דבר. העונש בארצות האסלאם, גנבת כוס אחד חד פעמית, חתוכו לך יד. גנבת בקבוק מים, חתוכו לך יד. גנבת מטיל זהב, גם חתוכו לך את היד. הזוי, לא? זה היה המשפט בכל ארצות האסלאם. יש לכם הערכה כמה ידיים חתכו מאז מוחמד? כמה ידיים? מה? מיליונים. זה לא החוק הידי, הכל שיש כאלה שחותכים להם אף, כל מיני... זו, אלה היו מערכות המשפט. הבקשיש, מה שנקרא שוחד בעברית, זה היה על השולחן, זה לא היה מתחת לשולחן. זה, אלה היו מערכות המשפט בעולם המוסלמי. תוקן או לא תוקן? קשה לך לומר תוקן, אה? שופר. שופר או לא שופר? כן. תגידו שופר? שופר. קשה לומר, אבל שופר. שופר, מדי ששופר. אני אגיד לכם יותר מזה, זה הולך ומשתפר. אבל הרב, כן. כפות? למה כפות? כי אנחנו כאילו כל פעם מסתפקים בקצת. לא מסתפק בכלום. אבל מה שקורה עכשיו... כמה תיקים יש לכם במשטרה על ביקורת לבית המשפט העליון?
כמה תיקים יש לך? נכון. יש לך אחד? לא. אין לך בכלל? אין. לא, אבל אנחנו מתרגלים... תני כבוד, תני כבוד. לא, אני מסכים לחלוטין שצריך להקים מערכות, ואנחנו עובדים בזה. כולנו מגויסים בזה, ואנחנו בסיום זה, כולכם תהיו מגויסות. אבל מגויסים מתוך קריאת מפה נכונה. למה? בא לי פשוט לבקש שיהיה הכל טוב במערכת המשפט, וזהו. אבל אין דבר כזה בעולם. אסור לנו לבקש את זה. יש לבקש, אבל יש להיות ריאלי. יש לנו השם, והשם ברא את העולם בעשר מאמרות ולא בבום. למה הוא ברא את העולם בעשר מאמרות ולא בבום? מה, הוא מסובך? למה הוא ברא את העולם בעשר מאמרות? ללמד אותנו שהעולם נבנה בשלבים. ותינוק גודל בשלבים ולא בבום. ושום דבר לא עושה בבום, גם בית לא בונים אותו בבום. וגם זוגיות לא בונים בבום, ושום דבר לא בונים בבום. רק מתים בבום. כן, זה, ככה, זה הדרך. לא, זה הסוד, מה לעשות? לא, אם מבינים את זה, יש אוויר לבנות. אם לא מבינים את זה, תקועים בחלומות. אני בא לבנות, אבל לקרוא מפה, יש תהליך. הרי השם, איך אומרים? מה אומר הרבי מסתמר? ישראל זה מייס השטן. למה מייס השטן? כי בן גוריון לא לבש כיפה. חביבי, יש קיבוץ גלויות. אתה נמצא בווילינסבורג, 70% התבוללות של יהודים בארצות הברית, 70%! יותר גרוע משואה. אתה לא רואה? לא, אם זה לא בדיוק מה שאני רוצה עם הספוטיק שלי, זה לא טוב. זה לא עובד ככה בחיים. לא עובד ככה בחיים. גם בחיים שלנו זה לא עובד ככה. מי שחושב שביום אחד הוא יהיה אדמור מזה, לא יהיה. כל יום צלט, עולים, טפסים, זה. כי כל שנה עולים עוד צלט. אז לא כפות. נחזור. יש תיקון בעולם, במערכות המשפט, בעולם המוסלמי. אנחנו רואים. גם מה שקוראים היום האביב הערבי, שזה יותר חורף מאשר אביב, כן? הוא תהליך תיקון. לא נעים, אבל תהליך תיקון. מה שקורה אצל בסוריה, שאם תתקרבו שם לגבול בסוריה, אתם תאריכו את העשן. אם תתקרבו לגבול בלבנון, גם תאריכו את העשן. כי זה חלק מהתפילה של ראש השנה. והרשעה כולה, איך? יותר חזק? בעשן תכלה, אוקיי, עשן תכלה. הרשעה נשרפת. נעים? לא. אבל לשירת היום צריך לומר, כן. הפרויקט הבא שלכם, לעמוד שם בצומת הגבולות של לבנון וסוריה, להגיד, שירת היום. יש תהליך של שינוי. אתן לכם עוד דוגמאות. בעולם הנוצרי, איך מערכות המשפט נתקנות? אני אגיד לכם דברים, הם ישמעו לכם מה זה הזויים לגמרי. כן? אבל הזויים. הזויים באופן מטורף. איך היו עושים מערכות משפט ברוסיה, באירופה, בארצות הברית, בכל העולם הנוצרי? המערכות המשפט היו, חלק מהם, על פי המשפט הגרמני הקדום. אגב, אין לו שום אח ורע בהיסטוריה, אבל רק שם. שכשיש ויכוח בין שני אנשים במערכות המשפט, האם העד או עד שקר או עד אמת, או שיש סתירה בין עדים, מה עושים? איך פותרים את השאלה? מי העד האמיתי? לא, מה החוק היה? החוק היה דו-קרב. זה החוק! דו-קרב! טוב, יש פה שני צדדים, אנחנו כולנו נורא מאמינים באלוהים. אלוהים לא ייתן לרשע לנצח. ככה אתה חרב, ככה אתה חרב, תעמדו פה במעגל, אחד, שתיים, יפ! אתה הרגת, אתה צודק.
איך זה נשמע לכם? מה? אז זה היה. אבל זה היה. היום זה קיים? זה נשמע, זה היה גמורה. יש תיקון? יש? דיינו? אחורה, כאילו אתה ראית בהרבה יותר משהו טוב, והוא הלך, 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 הלך אחורה, אז יותר קשה עכשיו לראות את הצעדים הקטנים ש... זה צעדים קטנים, מה שדיברתי עכשיו, דוקר, צעדים קטנים, כמה אנשים ניצלו, כמה רע בעולם היה מהסיפור הזה? אבל זה התחיל ברע. זה לא... אנחנו בתהליך עולמי של תיקון. מערכות המשפט, מבריאת העולם, ועד היום, ברור שזה לא קו ישר, אלא זה זיגזג כזה, אבל זה זיגזג שעולה. כל הזמן עולה. יש הרבה דוגמאות. עוד דוגמה? כן, כן. עוד דוגמה? כן. עבדות. יש לכם יותר עושק מעבדות? 12.5 מיליון עבדים נחטפו. נחטפו מאפריקה. שליש מהם מתו בדרך, בתנאים מטורפים של... והשני שליש אחרים סבלו ולא מתו. אחר כך לקחו אותם, סליחה מכבודכם, הפשיטו אותם ערומים, ומכרו אותם בכיכרות. אחר כך לקחו אותם לעבודה, פרך, עבודת פרך. זה היה הנועל באמריקה, בצפון אמריקה, בדרום אמריקה, באירופה, עבד בורח, 3 פעמים, סרסים אותו, או חותכים לרגל. עושק? עושק? לא שומע, כן או לא? כן. נפסק? לא לגמרי. יש מדינות בעולם שיש שם עבדות, אבל זה בלי ספק הרבה פחות ממה שהיה. וגם כלפינו. כמה עלילות דם היו בעולם, אתם יודעים? יודעות? למעלה מ-100. בממוצע כל 18 שנה. יש שם עלילות דם? בגלל... יותר בכל? בגלל מדינת ישראל. בגלל מדינת ישראל? לא, לא, הם... היה שאלה, הם הפסיקו את האנטישמים או לא? בכלל לא? בכלל, בכלל לא? אין שינוי? יש שינוי, אין שינוי. האנטישמיות היום בעולם, בגלל מדינת ישראל, בסדר? היא כמו שהייתה בזמן השואה? כמו שהייתה לפני השואה? כולם שונאים אותנו כמו שהם שונאים אותנו בעבר, או פחות? גם אז לא כולם שונאים אותנו. נכון. הסינים את צודקת. יש, אני לא שואל... אני שואל אם זה אותו רמת שנאה. או ירדה. מה? בפנים כולם נשארו רעים, אני שואל אם כולם בפנים נשארו אותם רעים. לא. יש פה מחלוקת, אני שומע. לא יודעים? טוב, המספרים כדלהלן. מספר המדינות שיש להם יחסים דיפלומטיים עם ישראל היום הוא 170. מספר המדינות שהיה לפני 65 שנה היה חצי, 80. המספר ירד, עלה כפול. כי אנחנו עשירים, אנחנו חזקים, אנחנו יפים ומתוקים. אבל עובדה, יש לזה אפקט. אחוז האנטישמיות בעולם, לפי מדד האנטישמיות, הוא 26%.
26%. זה המדד, מדד האנטישמיות. כמה מדויק? לא יודע. אבל זה המדד. 10% בארצות הברית אנטישמים, זה 90% בארצות הפלסטינאית אנטישמים, 95%. שונה, יוון הרבה, מאוד אנטישמית. אירופה, צרפת אנטישמית. יש מדד. יש מדד האנטישמיות העולמי. בודקים אותו, כמו סקר עושים, עושים סקר באוכלוסייה, בכל מדינה בעולם. שואלים את האנשים, נדמה לי, 20 שאלות, שהם כל מיני סטריאוטיפים אנטישמיים, ורואים, הם האוכלוסייה יותר אנטישמית, פחות אנטישמית. יש מדדים, לא יודע כמה זה מדויק, כמו כל סקר. להריח ולא לשתות. נחזור. יש תהליך, התהליך הוא שאנחנו קוראים אותו, כי תעביר, והרשעה כול, הרשעה, לא הרשעים, הרשעה, מה זה הרשעה? המושג המופשט הזה נקרא רשעה. הרשעה כולה כאשם תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. יש תהליך של שוני באנטישמיות. אז אולי שלא לשמע, כי אוהבים אותנו בגלל שאנחנו עשירים, אוהבים אותנו בגלל שאנחנו חכמים, אוהבים אותנו כי טכנולוגיה, כי יש לנו נשק טוב, כי לא יודע מה, בשורה האחרונה, זה מה שקורה. אגב, יש תיאום מדהים, מדהים, שתראו אותו ברגע אחד. יש עוד תופעה שקורית בעולם, שקשורה למשפט כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. מה זה ממשלת זדון? עושק. למשל, ברית המועצות. אסרה על יהודים לעלות לארץ, נכון? אבל לא רק, הייתה גם זדון כלפי התושביה. נכון? KGB, עריצות, דיקטטורה. רעב, ממשלת זדון. אני זוכר שנפל צ'אוססקו, אמרתי את זה חצי נכון, היה מושל רומניה, אחת ממועצות לברית המועצות, שמצאו לאשתו, נדמה לי 30,000 זוגות נעליים, או 3,000, לא זוכר, זה כמה נבדה גדול. אבל אנשים ברומניה, בתקופה של השלטון הקומוניסטי, לא ראו בחיים שלהם בשר. למה? לא שלא, הם מגדלים כבשים, הם מגדלים, היו מוכרים את הבשר החוצה, והם היו יוכלים לקנות בחנות רק את הרגליים, מה שאי אפשר למכור, כן? לעשות רגל קרושה אם היו רוצים. זהו. עושק. עושק. כל העושק הזה נפל ב-1992. קרסה מלכות הרשעה. כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. אז במספרים עכשיו. כמה ממשלות זדון ועושק היו בעולם לפני 150 שנה? כמה היו? כמעט כולם. וכמה יש היום? רוב מוחלט. זה ממשלות שקוראים להם היום דמוקרטיות, שהדבר הראשון שלהם זה לא ממשלות זדון. או לא 100% מתוקנות, אבל הם לא זדון. ברגע שרוסיה הפכה להיות דמוקרטית, יחסית, נכון? פוטין זה לא גדול הדמוקרטים העולמיים, כן? אבל סוג של חצי תהליך, נכון? דיברנו על תהליכים. באותו רגע, מותר לידים לשמור שבת, לעשות ברית מילה, ולאכול כשר, וללמוד תורה, היה אסור. ולעלות לארץ, היה אסור. אבל הדבר הכי מדהים, אתם יודעות, בנות, יש מטעם מוחלט. מדינה דמוקרטית אוהבת ישראל. דיקטטורה, שונאת ישראל. מותאם, יש 192 מדינות בעולם, תבדקו ותראו. התאמה של אחד לאחד. כמעט, אולי חוץ מחריג אחד או שניים. אין. כשוונצואלה הפכה להיות מדמוקרטיה לדיקטטורה, נתקעת היחסים עם ישראל. כשרוסיה הפכה להיות מדיקטטורה לדמוקרטיה, חיברת היחסים עם ישראל. פשוט.
כשהעולם הערבי מחבר את היחסים עם ישראל, הוא הופך להיות יותר דמוקרטי. הוא לא 100% דמוקרטי, יותר דמוקרטי. כשאיראן הפכה להיות דיקטטורה, נתקע את היחסים עם ישראל. לפני כן היה לה יחסים טובים עם ישראל, בזמן השח. זה מתאם כמעט מוחלט. והעולם עובר שינוי. בדיקטטורה השופטים שופטים לפי רצון השליט. הוא קובע, כשצירלסקי ברח, בית המשפט קיבל את ההוראה, מה לפסוק. יש, עכשיו השאלה, יש תיקון במערכות המשפט העולמיות, כן או לא? אבל בארץ שלנו, כן. כאילו, אתה מדבר בעולם, ואני אומרת, בוא נעד, איזה ידע, תודה רבה, אבל אני לא מרגישה, כאילו, יש, פה וכל הרוצחים, וזה שכל הערבים מרגיש שהם משתלטים עלינו בכל הארץ, כאילו, אנחנו קובעים בעצמנו, כאילו, כל הזמן, כאילו, זה לא שיש אויב הבריטים שפוגעים בנו, והממשלה שלנו, היהודית, שפוגעת בהתיישבות שלנו. הייתי השבוע ברמת מגרון, איפה שפינוי 3 פעמים. לחזק אותם, והצעתי להם שבמקום ראש השנה אומן, נעשה ראש השנה מיגרון. אני עוד לא דיברתי עם אשתי, היא מסכימה, אבל אולי אתה רוצה לבוא? נעשה שם ראש השנה. יאללה. יאללה. אה? תגידו קרבן. לא, איזה קרבן? יאב שם 20,000. עם זאת, מספר המבנים שהמדינה בונה מבימון שלה ביהודה ושומרון, כן? ובהיקף של לפחות 1 מיליארד שקל בשנה. המדינה בונה כבישים, מחלפים, בתי ספר. להווה ידוע, המקום הכי, שיש בו הכי הרבה גידול בילדים במדינת ישראל, איפה הוא? מה שומרון? ביהודה, בשומרון, ודאי, פשוט. מספר הילדים היהודים ביהודה ושומרון מול הערבים זה פי 1.5. יש סיכוי לערבים? ברור שלא. עוד נבנה ונבנה, זה תהליך. אין להם סיכוי. אבל עניינו עכשיו, אנחנו מדברים עכשיו על עניינו. יש פה תהליך של, ברור שיש קלקול באורחות המשפט וצריך להילחם מולם וצריך להיאבק מולם. אני לא אומר את זה כדי שנגיד, וואה, טוב, נלך לישון. לא, ממש לא. אני רק רוצה שנראה שיש תיקון מערכות המשפט בעולם וגם פה. גם פה. גם מערכות המשפט שלנו בישראל, מזמן בגוריון להיום, השתנו לטובה ולא לרעה. צריך לדעת את זה. קשה לומר, אני יודע שזה קשה לומר. יודע, מבין, גם לי קשה לומר. אבל אם אתה רוצה לפעול, פעולה צריכה לבוא מתוך ראיית מפה נכונה, מהמקום שבו אתה נמצא, תלך קדימה, עוד צעד. או 2 צעדים או 10 צעדים. מה שחשוב לי להבין, שאנחנו נראה שמערכות המשפט בעולם תוקנו, או בתהליך תיקון. האם זה מוסכם? זה נקרא מלכות השם. זה המלך. המלך הוא בכך שיש משפט. המלך זה המשפט. המלך זה לא שתראה אותו יושב על כיסא. זה ילדותי. זה חומרי, זה חיצוני, כי באמת איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? בכל מקום זה אומר גם בתוכנו, כי השם אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא. וכל צמיחת עמלק, שזה מלכות אדום, שזה עשיו, מגיעה מהאמירה
היש השם בקרבנו עם עין? זאת השאלה, נכון? זאת השאלה. שם ישראל שואל ברפידים, שאלה שמביאה את ויבוא עמלק. בעומק, העמלקיות שמתלבשת עלינו, משום עמלק בגימטריה הספק, זה הספק הזה. זה האם יש השם בתוכי? לא אם יש השם בשמיים. האם בתוכי יש השם? הספק הזה, ויבוא עמלק. האם המהלך של יציאת מצרים זה מהלך אלוקי? או זה פוליטיקה של משה ואהרון שרוצים לשלוט? מה אתם צוחקים? זה כתוב ברמב"ן על התורה. למה הוצאתם אותנו ממצרים? אומרים שאנחנו הוצאת אתכם ממצרים? התבלבלתם קצת. לא אנחנו הוצאת, אנחנו מה? אני הוצאת אתכם ממצרים? אלוקים הוצאת אתכם ממצרים. זה כמו שמישהו יגיד, למה הרצל בנה את המדינה? הרצל בנה את המדינה? בגלל מה את המדינה? הסוכנות בנתה את המדינה? מי בנה את המדינה? אבל לפעמים אנשים מתבלבלים, צהל ניצח. ברור שבאמצעות המסירות נפש של חיילים. עלייה, מי עשה את העלייה? מישהי פועלת? מחוץ לארץ? אין פה עולים? עולות? אה? מאיפה? צרפת, ברוכות הבאות. מתי עליתם? ו? שלוש שנים, ברוכות הבאות. איך קוראים לכם? חנה ו? חנה ותמר. חנה ותמר יקבלו שכר אחרי 120 שעלו לארץ? כן או לא בנות? כן. וגם לפני? כן. יופי. אז זה פעולה שלהם, נכון? זה בחירה חופשית שלהם? כן או לא? כן. כן, ברור. אבל כמו שכולנו יודעים, מי מקבץ גלויות? כתוב בתנ"ך נדמה לי 50 פעם, אני חושב. מספר דברים והלאה. שמי שעשה קיבוץ גלויות זה הקדוש ברוך הוא. וקיבצתי אתכם מכל הגויים. אז מי הביא את חנה ותמר לארץ? הביא אותם בליפט, נכון? שם אותם בתוך הליפט, הביא אותם. איך זה קרה בדיוק? איך התהליך קרה? השם הביא אותם, או שחנה ותמר באו לבד? ביחד. איך זה היה ביחד? כי השם בלב שלהם. כי יש השם, איך? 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 בקרבנו. זה מסלק את עמלק. התובנה הזאת, שיש השם בקרבנו, והחלטות שלנו, ומעשים שלנו, לא רק הגוף שלנו, התובנות, המודעות שלנו, ברור? עד כאן ברור? עכשיו פירוש יפה לקראת ראש השנה. שאלתי פעם את אבא שלי. כתוב, תקע בשופר גדול לחירותנו. הייתי ילד. ילדים מותר לשאול שאלות טיפשיות, נכון? ובכל זאת אבא. ושאלתי אותו, אבא, מה זה שופר הגדול של התימנים הזה? הוא צחק ואמר לי, לא. כתוב על השופר הגדול, שאנחנו נדבר עליו בראש השנה, נכון? כתוב עליו שני דברים. קודם כל כתוב, ובאו עבדים מארץ אשור ונידחים בארץ מצרים. מה המרחק בין אשור למצרים? המרחק בין אשור למצרים. זה 1,000 קילומטר בערך, נכון? אשור זה בבל, כן? זה עיראק, פרס, זה אשור, כן? ומצרים, אנחנו יודעים. המרחק ביניהם 1,000 קילומטר. זאת אומרת, השופר לפחות צריך להיות 1,000 קילומטר. אבל זה לא נכון. כי כתוב בפסוק, אנחנו נקרא בתפילת ראש השנה ביום הכיפורים, כל יושבי תבל ושוכני ארץ, כנסו נסרים תראו, את כל השופר תשמעו.
זאת אומרת, מה גודל השופר? כל העולם. איך הוא נראה השופר הזה? אז יש פסוק שאנחנו אומרים בתפילה, תחזיק אותו בכיסא שלו תיבלו, על השופר הגדול, מדהים. השופר הגדול תוקע דרכנו, דרך כל אחד שמחזיק בשופר, שנאמר, כל העמים, כל העמים תקעו, אריעו להשם, בכל רינה. אומרים את זה שבע פעמים לפני תקיעת שופר, נכון? זה המזמור שאומרים כל, שבע פעמים לפני תקיעת שופר. כל העמים אומרים, נכון? זה תקיעה? תקעו כף. איך הם הריעים? הריעו להשם בכל רינה. זאת אומרת, יש מצב שכל העולם מוחא כפיים, וזה תקיעה, וכל העולם שר, וזה תרועה, וזה השופר הגדול. כל האנושות, בשמחה. השופר זה אנחנו. השופר האלוקי תוקע דרכנו. זה הרבה יותר שופר מאשר איזה שופר שנמצא ברקיע, מהקוטב הצפוני לקוטב הדרומי. זה הרבה יותר עוצמתי, כי יש השם בקרבנו. זאת אומרת, השופר הגדול, איך הוא מופיע באנושות? איך הוא מופיע בעם ישראל? הוא מופיע בשינויים שקורים דרכנו. בתוכנו. יהודים עולים לארץ, חנה ותמר, וההורים שלכם והסבים שלכם והסבתות שלכם. עלו לארץ, זה השופר הגדול. הקריאה הפנימית, הדיבור הפנימי. וזה אין יותר עוצמתי מהשופר הזה. כי השופר הזה מחולל עלייה כבר 140 שנה, מהעלייה הראשונה. תפרש עין ב' אלה בתמר. הוא נשמע מסוף העולם ועד סופו. ברוסיה ובארצות הברית ובדרום אמריקה ובאוסטרליה ובתימן ובכל מקום. ובאתיופיה ובכן בכל מקום. דתיים וחילונים, כולם שומעים אותו. כולם עולים? שומעים? מעט מעט עכשיו, מעט מעט. ואתם תלוקטו לי אחד אחד בית ישראל. אבל עולים? זה לא נעצר? עד היום, 140 שנה, העלייה לא נעצרה. זאת אומרת, השופר תוקע, שנאמר, וכל שופר גדול יישמע, וכל דממה דקה יישמע. כי הוא לא נשמע באוזן. הוא נשמע בלב. אבל לא רק אצלנו, לא רק אצל העם היהודי. כל יושבי תבל ושוכני ארץ. כולם שומעים את השופר. אחת הדוגמאות היותר מופלאות קרתה פה בבית הזה, פה בצפת, פה בעיר הזאת, בראש חודש אייר תשח. קרה פה בצפת דבר הכי מופלא שבעולם. הכי מופלא, שלום הרבנית. זה סימן שאני צריך לסיים. קרה פה דבר מדהים, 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 מדהים. כל תושבי צפת הערבים ברחו. פשוט ברחו. ברחו. ביום אחד, ראש חודש אייר, כולם ברוכים. מה קרה? לברוח, זאת אומרת, להשאיר את הבית, להשאיר את השדה, להשאיר את המסגד, להשאיר את החנויות, להשאיר את הריהוט, להשאיר הכל. את הזיכרונות, את קברי אבות. זה צריך מנוע רציני שמעיף אותם מפה, נכון? אמר לי מי שהיה מפקד צפת בתשח, מאיר מבר. אמר לי, אני לא יודע למה הם ברחו. אמר לי, אין יום שאני לא חושב על זה, ואני לא יודע למה זה קרה. לא מבין למה זה קרה.
לא מבין את התופעה. הוא אומר לי, הוא סיפר לי, ישבתי, דיברתי איתו הרבה. הוא אומר, לא מבין, לא מצליח להבין. בתורה זה כתוב. והמם. והמם היא אומה גדולה. אבל זה משהו פנימי, נפשי, שלא קרה רק פה, קרה בכל הארץ. באותו חודש, חודש ניסן, לא אייר, ניסן, עזבו את הארץ 540 אלף. אנשים שלא ראו בכלל, חלקם לא ראו בכלל חייל יהודי. חס להם פחד בלב. או יותר נכון, הם שמעו את תקיעת השופר. אנחנו שמענו את תקיעת השופר, קיבלנו גבורה, נהיינו עריות. עם פחדן, העם הפחדן ביותר בעולם, ש-1800 שנה לא ידע להרים סכין, מטבח, כולל פה בתרפת, בפרעות תרפת יהודים פה לא הרימו סכין מטבח. לא הרימו סכין מטבח. הערבים פרעו, שחטו, אנסו, וזו, כלום. כלום, כלום, כלום. פתאום הפכנו להיות עריות. שבעה לוחמים פה, בגבעה מעלינו, שבעה לוחמים של הפלמ"ח. נכנסים לבירייה, כל בירייה בורחת. אז על מי הפלא? על אלה שברחו, על אלה שרדפו? על מי הפלא? אה? על מי הפלא? שניהם. מאיפה יש לשבעה לוחמים יהודים, בנים של ניצולי שואה, דורות על דורות של פחדנים, נכון? כמו שתורה אומרת, כל עלה נידף, נכון? יהודים בורחים על עלה נידף. זה 1900 שנה היה, כמו שכתוב בתורה, פשוט מחוקותיי, הבנים שלהם הפכים להיות שבעה, זה צריך להיות כמו דוד מול גוליית כזה, נכון? זה בערך ככה. והם בורחים כמו פחדנים. פה, מול עינינו. זה השופר. השופר הוא לא באוזן. הוא בלב של כולם. משני הצדדים. והשופר הזה הולך לתקוע בראש השנה הקרוב. בראש השנה הקרוב. זה לא רק השופר שלנו. שאנחנו תוקעים. זה השופר העליון. לא הוא שנמצא בכותב. השופר הפנימי שמהדהד בלב האנושות, כולה. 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 היא הולכת להשתנות לטובה, לא רק בשנה הקרובה, אלא במהלך שנות חייכם. אתם היום בנות 20 פלוס מינוס, תוחלת חיים של אישה בישראל בממוצע זה 85. יהיה רצון שתאריכו ימים יותר? אמן. תאריכו ימים יותר? אמן. שיהיה לכם נכדים? אמן. בנינים? אמן. מתוקים? אמן. הכי מתוקים שיש? אמן. עד אז מה תראו? וואו וואו. עד אז. אתם תראו כל שנה תקיעת שופר. וכל שנה העולם זז קדימה. יותר מלכות השם, יותר משפט, יותר קיבוץ גלויות, יותר חירות, תקע בשופר גדול לחירות, יותר חירותנו. יותר חירות. פעם שקמנו את המדינה היינו קצת משועבדים לאמריקה, היום פחות משועבדים. קצת, כן, ניסו האמריקאים לומר להם, השבוע, תשנו את הוראות פתיחה ביש, אמרו להם, נו, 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 מי אתם? פעם לא היו מייזים לומר להם, נכון? זז, אנחנו זזים קדימה. והתזוזה קדימה מתחילה בתקיעת השופר שאנחנו שומעים בראש השנה. האישית. אני שומעת באופן אישי, תקיעת השופר, חלק מתקיעת השופר הגדול, חלק משינוי פנימי עוצמתי של כל האנושות. כשבראשם עם ישראל. חירות, קיבוץ גלויות,
נכון שזה מופלי? כן. או, תודה. לא, אתם מסכימות איתי או שאני סתם עפתי באוויר? מסכימות? כן. זה בסדר? כן. רואות את זה? כן. מול העיניים? כן. את השופר הגדול? איך הוא משפיע על האנושות? תודה רבה. שנזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.